בוקר טוב לכולם, חודש טוב. אנחנו לומדים במאמרי הסולם בחלק ב', מאמר ע"ו, השם שפתי תפתח. נכתב בשנת תרע"ט, הרבה שנים. מעל 100 שנה. איתה בספרים. בשעה שאומר, ככה אומר הבעל שם טוב, בשעה שאומר בתפילה, אדוני שפתי תפתח, יכוון שהשכינה מתלבשת בו ומדברת בו ה-18 ברכות, שהוא הופך להיות כמו שליח של השכינה הקדושה שמדברת מגרונו. ולכן, יתמלא פחד ורטט משכינתו יתברך ויתעלה. פחד הכוונה היא, יראת הרוממות והרגישת שליחות שמא לא יטעה ויהיה כלי נקי להעברת השכינה, כי אם יהיה כלי שלא מיישם את תפקידו ועלול לחתור, זה פחד גדול מאוד. פירוש. בסוד כל הדינים הוא אש הגאות. בסוד אין, אני והוא יכולים לדור במדור אחד. כך אומר רב חיסדא במסכת סוטה, ואיתם אמרו כבר, כל אדם שיש בו גסות הרוח, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בעולם. מהי גסות הרוח? הגסות אומרת, מתי הכלי אנחנו אומרים שהוא גס? כאשר הוא מרגיש, אני צריך לקבל. מגיע לי. והעדינות אומרת, דווקא בלשון הענווה, לא מגיע לי כלום. אבל הגס בטוח שמגיע לו. הגסות הזאת זה כמו שאדם מתנפל על האוכל, או מתנפל על העולם כי הוא צריך את זה. אז אומר, כל המתגאה, כל מי שיש בו גסות הרוח, אין אני והוא יכולים לדור בעולם, במקום אחד. אבל השם יתברך ברחמיו המרובים, בסוד ולא יידח ממנו, נידח שכולם צריכים לבוא להתתקן. אז מרחם על בני אדם אפילו על הגאוותנים, ועל ידי רחמיו הרבים נותן להם עונשים. והעונש נועד לכך שהאדם ירגיש שזאת לא דרך ראויה. ככל שאדם הוא יותר רגיש ויותר אמיתי, הוא מרגיש את השיח הזה של הבורא אליו ומתקן את דרכיו. בשר על ראש רשעים מתחולל. אדם מרגיש שיש עליו שערות נפש. ושערות הנפש האלה זה לטובתו. כי יש לך שערת נפש כזאת גדולה בכך שאתה לא יכול לקבל את גאוותך. אתה לא יכול לקבל את המקום כאילו אתה יש לך רשות בפני עצמה בעולם. יש את רשות הבורא בעולם. האם אתה מוכן להצטרף לרשות היחיד או שאתה רוצה שתהיינה בית רשויות? הבורא רוצה, אבל גם אני רוצה, אומר לי מאוד הרשע. אתה לא מוכן להסתכל על הרצון שלך במסגרת רצון הבורא? האם בכלל אתה חושב כשאתה רוצה משהו שיש בורא בעולם, או שכל המחשבה עוברת רק מה אני רוצה? מרחם עליו בסוד והוויה אליו בליבת האש מתוך הסנה. דהיינו נותן לאדם הערות כמו שנתן למשה רבנו, שמראה לו איך הסנה בוער ואיננו הוא כאן. איך אפשר שיהיה רצון להשפיע, שברצון להשפיע, גם אם אתה מקבל בו הערה, הוא לא נגמר, הוא לא סופי. הרי אנחנו רוצים להגיע לרצון שהוא אין סופי, שלא עושה סוף. הרצון לקבל עושה סוף כי הוא נפרד מהבורא. וברגע שאתה מקבל רק למקום הפרטי שלך, מיד נגמר לך הרצון. ואתה נכנס עוד פעם לתסכול. כמו שכתוב רצוננו לראות את מלכנו.
כמו שבהר סיני, במעמד הר סיני, איך אפשר לראות את מלכנו? לראות שהוא המוליך אותנו. זה לראות את מלכנו. רצוננו לראות שמלך מלכי המלכים הוא זה שמוליך אותנו, שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אנחנו רוצים כך לראות, ולא לראות אותו כפועל שלנו, שצריך לתת לנו את רצוננו, ובאים אליו עם רשימת סופרמרקט, אני צריך חלב, שתיים ביצים, שראובן יהיה בריא, ושסבתא שלי תהיה צעירה. לא צריך לבקש ממנו בקשות כאלה, אלא צריך לבוא, לומר לו, אני רוצה שיהיה בי את הכוח, תן לי את הכוח שאתה תוליך אותי. ומעתה, אי אפשר לו להתגאות כלל. בראותו מעשה, השם כינורא הוא. זה אם הוא מוכן לראות שהשכינה מדברת מגרונו, כשהוא אומר, השם, שפתי את נצח ועוד, תפתח. ואז הלשון שהיא מבחינת היסוד תעשה זיווג אמיתי, כדי שהפה שהוא מבחינת מלכות יאמר את רצונך בעולם ולא את רצוני. שכל מה שאני אביע את רצוני זה יהיה מפת רצונך. כדי שאני אגיע לשים שלום, לזיווג האמיתי, שיהיה שלום בין הרצון שלי לרצון שלך הבורא, כי אני לא רוצה שהרצון שלי יהיה רק בשביל עצמי. כי יתוש כדמו, למה? בסנהדרין כתוב, אדם נברא בערב שבת. מפני מה? למה לא נברא ביום הראשון? הכי הגיוני שיברא ביום הראשון. למה מורים את החיצוניות לפני הפנימיות? שאם תזוח דעתו עליו, מה זה תזוח דעתו עליו? יגיד, אני גדול. מה יגיד לו? אתה רואה שהבריאה באה לפניך. העולם הוא לפניך, אז הוא לא שלך. אתה רק יכול להשתמש בו, אבל הוא שלי. יתוש אפילו הקטן בבריאות, הוא קודם לך, מה אתה מתגאה? הוא אומר, אבל העולם לא שלך, אתה בעולמו של השם, יתוש קדמך. לכן, כל פעם, בשביל לידת האדם, כדי שיוולד צד של אדם, צריך שיוולד העולם לפני האדם. דיינו, שאדם יכיר שכל מה שיש מחוץ לו הוא לא שלו, זה לא הוא. הוא זה הנקודה הפנימית שהחוץ בא רק לתת לו אפשרות להיכנס לעולמו של השם יתברך. וזה יתוש קדמך. אם אתה מסכים שכל מה שאתה פוגש זה שייך לעולמו של הקדוש ברוך הוא מלך העולם, אז אתה אוכל את התפור ואתה אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, יש פה תפוח, זה שלך, אני איתך. אבל אם זה שלי, הבורא סתם מפריע, כי אתה חושב שהעולם הוא שלך. העולם הוא לא שלך. העולם קדם לך, אתה עוד לא היית כשהיה העולם, אז איך הוא שלך? הוא של מישהו אחר, לא שלך, של הבורא. אז כל מה שאתה מתמש בעולם זה לא שלך, אפילו יתוש הוא לא שלך. ואתה מעיז להרוג אותו, הוא שלך. אם אתה הורג אותו בשביל הבורא, אז זה בסדר, זה בשביל הבורא, אבל אם בשבילך, יתוש קדמך. אפילו הבריאה קטנה ביותר. זה כבר באו לגאל ישראל. דיינו שסיימו ברכות קריאת שמע. עד שבאו לגאל ישראל אומרים לתפילת 18. כשבאו למקום הגאולה, שגאולה נקרא מבחינת אדם, אז כל הגאולה של האדם היא בזה שהוא יודע שהשכינה, הרצון ליחד עם הבורא, מדברת מגרונו ולא הרצון הפרטי שלו. אם הוא לא בא למקום כזה שמתפשט מהגשמיות כשבא לבקש מהבורא משהו, מתפשט מהגאווה העצמית, אז כל בקשותיו הולכות למקום שאומר עליו הקדוש ברוך הוא, אין אני ויכולים לדור במדור אחד. אתה לא מפחד להשתמש בעולם שהוא לא שלך, אתה תהיה גנב. אבל זה קשה, איך אפשר בכלל לחיות ככה? זה מציאותי? כן. שולחים בדרך תורה. אפשר בבת אחת לחיות ככה? לא. לאט לאט, אבל זה הכיוון. וזה עניין, כי לעולם הבא טרם גמר התיקון, מעבירים את הצדיקים מנהר דינור. שמה הוא נהר דינור? הנהר שבגיהינום,
נהר של אש. כל מי שרוצה להיכנס לגן עדן, עולה לעולם האמת, מעביר אותו במקווה. צריך טהרה. הטהרה הזאת שעושים לאדם היא טהרה במקווה של אש. הצדיקים לא פוחדים ממקווה של אש. למה? יש להם באמתחתם כוחות של מנעולה. מה זה המנעולה הזאת? הכוח להתגבר ולומר, אני מוותר על הרצון. כי מה זה האש הזה? מכניסים אותם להתלהבות ששורפת אותם. אבל, אומרים, אתה יכול להלהיב אותי כמה שאתה רוצה, אני יכול לוותר על הרצון הזה. זה מבחינת מנעולה. מי שיש לו את כוח המנעולה, להתגבר על הרצון העצמי שלו, לא פוחד מנער דינור. ולכן הצדיקים לא פוחדים מנער דינור. הם עוברים בו בלי פחד, והולכים לראות את כבוד השם. אם כבוד השם יקר בעיניהם, כי הם יודעים שמלכותו בכל משלה. בכל גימטריה בן, גימטריה בהמה. הוא יודע שכל הרצון שלו הוא לא שלו, הוא של הבורא. מלכותו של הבורא בכל משלה, זה לא שלך, יתוש קדמך. מתוך זה אתה צריך לבוא להתפלל. אתה יודע שכל העולם לא נועד כדי לקשר אותך לבורא. הוא רק אמצעי, הוא חומר גלם להכין אותך לקשר עם הבורא. הוא רק מקום האימון. ועיני הוויה אל הצדיקים. לכן הם סובלים את האש בשמחה רבה. והם לא אומרים שיש פה סבל, אלא מבינים שיש פה אימון, אז הם מקבלים את האימון הזה בשמחה רבה. כי האימון הזה אומר, הנה, נתתי לך תשוקה גדולה, ואתה רוצה את העולם, זה לא שאתה לא רוצה. אבל אתה לא פוחד מזה, כי אתה יודע שאתה לא הולך ליפול מזה. כי יש לך את הכוח. איזה כוח? של מלכותו בכל משלה. כדי שלא יעוררו עוד העיניים. וזה סוד, לא לנו השם, כי לשמחה אתן כבוד. לא לנו. מה זה לשמחה? לשכינה הקדושה. ליחד. ליוד כיוו, כי זה נקרא שמחה. בסוד הוא שמו אחד. שמו גימטרי הרצון. לרצון שלך תיתן כבוד, שזה כבוד זה מבחינת הנשמה, זה גם מבחינת השכינה הקדושה. פירוש, שלא יוצרח עוד במעברות הצרים שאינם לכבד לשמו יתברך ויתעלם. והם המגלים ליבם, שמסתפקים במה שיש להם. שם קודשו לא יתחלל חלילה אפילו רגע אחד. מה זאת אומרת לא יוצרח עוד במעברות הצרים? אומר, אני לא אומר שרק לפעמים בתפילה, ביני לביני, במועדים מיוחדים, אני צריך לומר שזה לכבוד השם, אבל כל החיים אני חי רק לכבוד עצמי. אלא אני חי לכבוד השם יתברך. וזה לא במעברים צרים לפעמים. ככה אני רוצה לחיות את חיי. לא לפעמים פעם בשבוע באיזשהו שיעור, או באיזו פגישה מקרית שיש לי פעם בחודש. אלא כל רגע המחשבה שלי מפוקסת, מדויקת, ממוקדת בעבודת השם. ככה הצדיקים. וזה עניין. הסיבי עינייך מנגדי שמה ירהיבוני. אומר רש"י, כבחור שארוסתו חביבה וערבה עליו ועיני הנאות, ואומר לה, הסיבי עינייך מנגדי. למה? כי בראותי אותך לבי משתחץ ומתגאה עליי, ורוחי גסה כי איני יכול להתאפק. דהיינו אדם שיכול לשמור על עצמו, ואומר לה, לשכינה הקדושה, אסור לי, את אשת איש, השכינה הקדושה. את נשואה לקדוש ברוך הוא, אסור לי לקחת אותך אליי, אני יכול להצטרף אלייך, אבל לא לקחת אותך אליי. כי לקחת השכינה הקדושה אליך, זה כאילו אתה בעל הבית, אתה במקום הקדוש ברוך הוא. אתה יכול לקחת את השכינה הקדושה אליך? מי השכינה הקדושה? זה הרצון האלוקי.
הרצון האלוקי נועד לשמש את הבורא, לא אותנו. ואם אתה לוקח את הרצון, איך הוא מתבטא הרצון האלוקי? מתבטא אצלך בנפש, אני רואה את העולם ואני חושק בו. את הרצון הזה הוא לא שלך. הוא אומר, אני יודע שאם אני לוקח את הרצון הזה אליי, לקחתי אשת איש. נכון, האדם יכול לקבל את השכינה הקדושה רק אחרי שהוא יתקן את עצמו. אומר, ורסתיך לי לעולם, אבל עוד לא נשואה לו. ויש סכנה, אם הוא רסת לו, אז הוא חושב, היא כבר שלא. הוא אומר, לא, את מורסת לי, אני יודע שאני עתיד לקבל את השכינה הקדושה. אני יודע שאני עתיד לקבל את האור על מנת להשפיע, אבל אל תשתמש ברצון לקבל, עד שלא תיקח אותה לאישה, עד שלא תהיה לך בעלות, עד שתכניסה לביתך. מתי? כשתהיה נקי. כשתהיה טהור. מה אומר? דהיינו לעשות כל המעשים והרטות שידעת מכבר. לכן בשעה שמתחילים להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, את סוד י"ב הבקשות האמצעיות, שלמדנו שג' הברכות הראשונות הן לשבח. דהיינו דווקא בבחינת האמונה. להגדיל את בחינת האמונה בבחינת אברהם, יצחק ויעקב. וג' הברכות האחרונות הן הודעה. אבל האמצעיות זה הצירוף של האדם. דהיינו הבקשות. ושם יש סכנה. מה, בורא יודע מה אתה צריך לקבל, בשביל מה אתה מבקש? כי אני רוצה להיות מצורף, אני רוצה להיות גם חלק מהאהבה הזאת. אומרים, אדוני שפתי תפתח, פירוש שהם בעצמם אינם צריכים כלום. אני לא מבקש בשבילי, אני מבקש בשביל היחד, בשביל השכינה הקדושה. כי הוויה מלך לעולם ועד. ואינם מעוררים כלום. כל התפילה שלהם היא בסוד שמכבר רצויה מקובלת. למה? כי זה לא לעצמם, זה לשכינה הקדושה. היא ממלאה אשתו של הקדוש ברוך הוא, אם אתה מבקש רק מטעם היחד, רק מטעם השכינה הקדושה, אז ממלאה השכינה מדברת מתוך גרונם ממש. בסוד רוממות כל בגרונם. אתה רוצה להילחם? אם רוממות אל בגרונם, אז חרב בפיות בידם, בבית פיות, במלכות ובינה, וכל תקוותם בתפילתם, שיתגלה ויתקדש שמו יתברך בעולמם, בסוד גיית לחננה, כי בא מועד, ואינם צריכים להכנות יותר, אלא ההכנה הגדולה ביותר של האדם, היא שידע ששכינה מדברת מגרונו, הכוונה היא שכל מה שהוא פועל, הוא פועל לטובת היחד, ולא לטובת עצמו. זה גם מה שאומר הבעל שם טוב, שכבן אדם ניגש לתפילה, לבקשה מהבורא, ידע קודם שהוא התפטר מהתפיסה הגשמית לגמרי, שיצא ממצרים, שהוא יודע שהוא פנימיות, והבורא הוא לא דבר חיצוני שמביא לו פרסים, אלא פנימיות, וגם הקשר בינו לבין הבורא הוא קשר של פנימיות. אם לא כך, אז כל מה שהוא יתפלל זה רק לעצמו, ואז יחטא באשת איש. עד כאן היום, תודה רבה.